אז כשמטה הוציאה את דוח הרווחים האחרון שלה, הכותרות צעקו על נפילה. במבט ראשון המספרים נראו, בואו נגיד, לא משהו. אבל האם זה באמת כל הסיפור? אז זהו שלא. בואו נצלול עכשיו יחד לדוח של הרבעון השלישי לשנת 2025, ונפרק לגורמים מה באמת קורה מאחורי הקלעים של ענקית הטק הזאת. אז ככה, אנחנו נתחיל עם השורה התחתונה, זאת שגרמה לכולם להרים גבה. אחר כך נקלוף את השכבות ונראה את סיפור הצמיחה האמיתי של החברה, שהוא די מטורף. נבין מה המנוע שמכניס לה את כל הכסף, נעיף מבט על האימור היקר שלה על העתיד, ובסוף נדבר על לאן כל הכסף הזה הולך, ומה זה אומר על המרוץ מבינה מלאכותית. יאללה, אז בואו נתחיל עם המספרים שגרמו לכל הבלגן. מינוס 83%. כן, זה לא טעות. זה השינוי ברווח הנקי של מטה בהשוואה לשנה שעברה. כשרואים מספר כזה, המחשבה הראשונה היא שהחברה פשוט בצניחה חופשית. וזה ממשיך. הרווח למניה, שזה מדד סופר חשוב לרווחיות, פשוט התרסק $1.05. בשנה שעברה הוא עמד על $6.03. על הנייר זה נראה כמו קריסה מוחלטת. אז ברור שהשאלה פה היא מה לעזאזל קורה עם הרווחים של מטה. איך חברה כזאת פתאום מאבדת כל כך הרבה כסף ברבעון אחד? והתשובה, אתם יודעים, היא קצת משועממת, אבל סופר חשובה. הכל בגלל אירוע חשבונאי חד פעמי. חיוב מס מפלצתי של כמעט $16 מיליארד שקשור לאיזה חוק חדש. החיוב הזה בעצם עיוות לחלוטין את שורת הרווח, אבל הנקודה הקריטית היא, זה קרה רק ברבעון הזה. זה לא משהו שחוזר על עצמו. וכאן רואים את זה שחור על גבי לבן. זה פשוט מדהים. בצד אחד, הרווח המדווח $2.7 מיליארד. נשמע קצת חלש, נכון? אבל אם מורידים את אותו חיוב מס חד פעמי, המספר האמיתי קופץ ל$18.6 מיליארד. זה לא סתם הבדל, זה עולם אחר לגמרי. אוקיי, אז אחרי שהבנו שהדרמה ברווחים היא בעיקר דרמה חשבונאית, אפשר להתמקד בסיפור האמיתי. והסיפור האמיתי הוא סיפור של צמיחה. בואו נסתכל על עסקי הליבה של מטה. אז בזמן ששורת הרווח נראתה רע, שורת ההכנסות מספרת סיפור אחר לגמרי. תראו את זה. סך ההכנסות זינק ב-26% לעומת שנה שעברה. הגענו פה ליותר $51 מיליארד ברבעון. זה מטורף. ומה דוחף את הצמיחה הזאת? ובכן, מכונת הפרסום של מטה פשוט עובדת שעות נוספות. מספר חשיפות המודעות עלה ב-14%, ובמקביל המחיר הממוצע שמשלמים על כל מודעה עלה ב-10%. כלומר, מציגים יותר מודעות וכל אחת מהן יקרה יותר. מתכון מנצח. והבסיס לכל הדבר הזה הוא כמובן המשתמשים, והם ממשיכים להגיע. מספר המשתמשים הפעילים מדי יום בכל האפליקציות של מטה גדל בעוד 8%, והגיע למספר הדמיוני של 3.54 מיליארד איש. זה הדלק של מנוע פרסום. אז בואו נפרק את מטה לשני החלקים שלה, כי ככה באמת מבינים את הסיפור. נתחיל עם החלק הראשון, מכונת הכסף, המנוע של הכל, משפחת האפליקציות. הטבלה הזאת מספרת את כל הסיפור. יש בעצם שתי חברות מטה שונות. מצד אחד, משפחת האפליקציות, פייסבוק, אינסטגרם, וואטסאפ, שהכניסה כמעט $51 מיליארד. ומצד שני, ריאליטי לאבס, חטיבת המטאברס, שהכניסה פחות מחצי מיליארד. הפער הוא פשוט עצום. אבל הכנסות זה לא הכל. בואו נדבר על רווח. תראו את המספר הזה, $25 מיליארד. זה הרווח התפעולי, ברבעון אחד. רק ממשפחת האפליקציות. זה הכסף שמממן את כל, ובכן את כל השאר. יפה, ועכשיו בואו נדבר על כל השאר. לאן בעצם הולך כל הכסף הזה? בואו נדבר על ההימור הגדול של מטה, חטיבת ריאליטי לאבס. וכאן התמונה מתהפכת ב-180 מעלות. בעוד שמשפחת האפליקציות הכניסה רווח מטורף של כמעט $25 מיליארד, חטיבת ריאליטי לאבס רשמה הפסד תפעולי של יותר מ-$4.4 מיליארד. בואו רגע נתעכב על המספר הזה. $4.4 מיליארד. הפסד. ברבעון בודד. זה אומר שכמעט $50 מיליון נשרפים שם כל יום. הכסף שמשפחת האפליקציות מרוויחה בקושי, נשפח על האימור של מטה על העתיד. אז יש לנו רווחים אדירים מצד אחד, והפסדים עצומים מצד שני. אז מה הלאה? בואו נראה מה התוכניות של מטה לעתיד, ואיפה היא מתכננת לשים את הכסף שלה בהמשך הדרך. זה ציטוט ישיר מסמנכ"ל הכספים של מטה, והוא אומר הכל. צורכי המחשוב שלנו ממשיכים להתרחב באופן משמעותי, אנחנו צופים שנשקיע באגרסיביות כדי לענות על הצרכים האלה. במילים אחרות, תתכוננו, אנחנו הולכים להוציא המון כסף על תשתיות, בעיקר לבינה מלאכותית. אז מה זה אומר בתכלס? קודם כל, שההוצאות הולכות לגדול, והרבה יותר מהר ממה שראינו עד עכשיו.
דבר שני, רוב הכסף הזה ילך לבניית יכולות בינה מלאכותית. וחשוב לזכור, כל זה קורה בזמן שהחברה עדיין מתמודדת עם איומים משפטיים ורגולטוריים לא פשוטים גם באירופה וגם בארצות הברית. וכך אנחנו נשארים עם השאלה הגדולה. עסקי הליבה של מטא, הפרסום, חזקים מתמיד, אבל הם מתדלקים אימור ענק, פשוט ענק, גם על בינה מלאכותית וגם על המטאברס. השאלה היא, האם האימורים העיקריים האלה באמת ייצרו את העתיד, או שבסופו של דבר הם פשוט ישלפו ערים של מזומנים? את זה כנראה רק הזמן יגיד.